דקה, מרגרין, לא שמן זית. צ'ינקצ'ון. שמן זית יותר טוב. טוב. ומרגרין. תשמע רגע, בכבול אין די, אתה מבאס פה. שמן זית יותר טוב, יא כלב. שמן זית יותר טוב. די, השתגעת. יא כלב. זה השתגע. אז רגע, לא הבנו, אבו לעבד, מה יותר טוב, שמן זית או מרגרינה? לא, שמן זית יותר טוב. מי סוחר סמים? בקיצור, אבוגלה. עומד כמותי. הגניב. טוב מאוד, לא זוכר. נהיית כמו פנדי, לא עומד לכם ואתם... תסתובב, תראה, תודה בכנסיים. שמע רגע. תוריד, תקום. אם הוא עומד לך, אני אומר לך פה, לא, תוריד את אני מביא לך המכנסיים. נערת ליווי. לא, אני אזיין אותך. מה אתה אתה רוצה? מזיין את ביבלי. גבי, אני מקווה בשבילך שאין לך מישהו במשפחה עם פייסבוק. הוא כמו פנדי, לא עומד להם, סתם במקרה. בא לכם מצולם שם. אתה מצולם קצת בקטנה. אלי, תירגע, אלי, כולנו מצולמים. אתם רוצים המבורגרים? לא, אל תעשה. איזה המבורגר כפרה עליך, המבורגר. עלה להם השומן של הקבב לראש, אתה רוצה המבורגר. בקיצור, תשמע, גבי. הבן אדם...